אחלה, פוקס. אוקיי, תודה רבה. אנחנו ככה בחודש סיוון. חודש סיוון הוא חודש ממש מעניין. מצד אחד, כאילו, אני נולדתי בו, בזיים. וכאילו, עד שני... איך קוראים לך ישי? למה לא קוראים דוד? ישי זה יותר מודרני. אלא יותר מודרני? לא, זה יחד שבטי ישראל. מעניין. כאילו, דוד דווקא, או אפילו, למה לא עובד? עובד זה גם שם מאוד יפה. לא. היו כאלה שקורא להם עובד, אבל זה שם... הם מאוד לא מודרני. כן. מעניין. אז קיצור, אז... פתאום בקפה... היי, סבא, ככה נפטר. יצא כאילו חודש מאוד מעניין. גם האירוע האחרון שהוא היה בו, זה היה... בעצם של המשפחה. זה היה בר מצווה שלי, זה כאילו, זה היה משהו כמו... הוא רצה מאוד לשמח אותך. וואו, זה היה מטורף. הוא היה חולה אז, אתה זוכר? כן. הוא בא עם קצת גלגלים. עם קצת גלגלים, וגם יום לפני הוא נפל. זה היה ממש ככה, חלה מאוד מטורפת. כאילו, כל החודש סיוון בעצם גם כאילו, באמצע היה את הבר מצווה, אז כאילו זה צריך לזה חודש ממש משפחתי. הוא גם מאוד האמין בך. מקווה. לפחות ממשהו אחד. תאמין לי, אני אוהב שלך. טוב, אני אשתדל להאמין. מה התמונה שבאמת זכורה לך מהאחרונה מסבא? כאילו, תמונה, שאתה חושב על סבא, זה לא תמונה האחרונה, דווקא תמונה, כללי. יש כמה תמונות, זה לא, זה רצף תמונות, אבל ברור שהתמונה הכי משמעותית זה הלוויה ומה ששלומי לוחש לי, אחי, הבכור, בן, אומר לי, אנחנו עומדים על המרפסת, אתה רואה שמה, אתה לא רואה את הקצה של האנשים, אומר, כל אחד פה מרגיש כמו, אומר לי, כל אחד פה מרגיש כמו בן, אתה לא בן יחיד. וזה היה כל כך אמיתי. בסוף יצא מזה אביהם של ישראל, המשפט, כאילו, המשפט הזה הוליד את אביהם של ישראל. כן. אבל בוא נקח תמונה שלו בחיים, תמונה באמת. ברור שהתמונה הכי... כאילו, חרוטה חזק, זה הרגע שהיינו בבית עלמין, בבית החולים, שהוא החזיר את נשמתו. התמונה, יש הרבה תמונות. דווקא התמונה שתמיד עולה לי בתל סבא, תמונה שלו כמחייך. אני גם אפילו בבית חולים, יש לי המון תמונות שלו, וזה מאוד מצחיק. אני זוכר פעם אחת שכוכב, השכן פה ממש מלמטה, ניגן, אבל בתוך בית חולים מחייך. הוא מחייך, יותר מחייך. אני זוכר אותו פה, בחדר הזה שאנחנו יושבים פה, בחדר של הסלון של סבא, איכשהו היה בתקופה האחרונה שהיה בבית, כל תפילה הייתה עם שירה. כאילו מגיעים, והערן אני בתורתך, ודבק לי בין מצוותיך. כבר ידענו, צריכים לשיר. אם לא לשיר, הוא היה... גם דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, שבאמת זה היה מאוד חזק. באמת, כאילו, רציתי לחשוב איך אני... איך בכלל כאילו אפשר לייצר כזה אופטימיות, כזה... אתה בתור ילד. כן. אתה ראית את האופטימיות שלו. תמיד היה לך קל איתה? אתה יודע, בתור ילד אתה גודל ואתה חושב שזה היה... זה המיינסטרים. זה הנועל. לתת את הקולט שזה לא הנועל, אבל מה שגדלת עם זה, עדיין זה יותר חזק מכל דבר, זה שפת אם שלך. הנועל זה לראות טוב. ואתה יודע, לנועל הזה מצטרפים הרבה מופתים. מדהימים. זה סיפורים כאלה, שכל אחד, נספר לך את סיפור על סבא, כל אחד לפי התגובה שלו, אתה יודע אם הוא חסיד או מודיטאי, איזו נשמה יש לו. כל אחד, אתה יכול לשמוע סיפור? מקשיב. סיפור שממש במקרה שמעתי אותו. הייתי בקבר של דוד המלך. ממש באקראי, ומישהו ראה אותי, תגיד לי, אתה קשור לרב אליהו קצת? עכשיו, אני מכיר את השאלות האלה, אני קצת דומה לו, בן שלו. אני אומר לו, כן, בן שלו. וואו, תשמע, מתלהב. אני גם מכיר את זה. גם אני מכיר את זה, טוב בן של. טוב בן של, מתלהב, איזה, טוב, נו. ואני מחכה כבר, אומר לי, 14 שנה לפגוש אותך. תספר לי מה העניין. אני מיד מכין את ה...
את ההקלטה, אדם מספר סיפור שישמע לדורות. ואז הוא מספר שהוא היה בעל תשובה, וקיבל איזו מחלה בכבד, מה שנקרא סופנית. אמרו לו שיש לו ימים ספורים בעולם הזה, שנצל אותם. הוא היה לו מאוד כואב ומאוד ממורמר וזה, ו... הוא אומר, הייתי בטבעי טיפוס מריר, כל דבר בעולם רואה אותו רע. אחרי המחלה בכלל, מה זה, אלוקים שונא אותי וזה. אמרו לי, לך לרב אליהו, הוא ישיע אותך. באתי לרב, אמרו לי, הרב, מה, אלוקים שונא אותי וזה, וחזרתי בתשובה ולא יחסו לי לטובה תחת רעה, רעה תחת טובה. ושפכתי את כל המרירות שלי. אז הרב אמר לי, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה שתדבר לאחותי, שזה... ככה, הכל בדינים. אז הרב אומר לו, אני יכול לעזור לך, אבל זה בתנאי אחד, שתעשה מה שאני אומר לך. הוא אומר, אה, אני בטוח לך עושה מה שתגיד לי. הוא אומר, גם דברים קשים, כל מה שתגיד לי קפוץ מהגג, אני הכל. מה שתגיד אני עושה? נשאר לי שבועיים לחיות, מה אכפת לי? וגם אם זה קשה במיוחד? כן. בטוח. פתוח, נעל אותו ככה. ואז סבא אומר לו, תגיד לי, איזה דברים טובים השם עשה לך? אמר לי, כלום. אמר לו, מה יש לי לך? אתה נשוי. אמר, כן, יש לך ילדים? כן. חזרת בתשובה? כן. יש לך בית? כן. אמר, יש לך מספיק דברים להגיד עליהם תודה רבה. לא, אבל, בלי אבל. יש דברים להגיד תודה רבה? אמר, כן. אז תגיד תודה רבה. אה, תודה. לא, תגיד תודה. אנרגיות. אז הוא מוציא משהו, יותר קצת, לא, יותר חזק, יותר חזק. אמרת, אתה מכיר איזה שיר, לשיר לקדוש ברוך הוא על תודה? טוב להודות להשם, מזמור לו תודה. אמר, כן, תתחיל לשיר, הוא אמר לו. הרב, עכשיו תשיר, אני פה לידי, אני רוצה לשמוע לך שם. הוא אומר, הכריח אותי לשיר. הוא אמר לי, לא, תשיר יותר חזק. אז הוא אומר, תרקוד. מה? עכשיו, פה, אני רוצה לראות לך רוקד. היה שם בואנוס, אתה זוכר את בואנוס? כן. גבוה, זה זה? ענק. ענק. אמרו לו, הרב אמר לך, תרקוד, תרקוד. תעשה מה הרב אמר. הרב לא יודע, תפס אותו, תחיל לרקוד איתו. מזמור לו, תודה, טוב לראות לו, כמובן. יש לי שאלה, שאני צריך למצוא אותך באמצע. לא היה לך רגעים, לא, לי אישית, בתור אליהו, למרות שאני אליהו, לי היה רגעים שהאופטימיות הזאת היא... חכה, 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 תשמע את הסוף, פה זה עוד קושיות, חכה את הסוף, אתה סיפור, אתה אפי הנד, קיצור. אחרי שגמרתי ככה לרקוד, כבר קצת מחוייך, פחות מריר, אומר לי, אני אומר לך, לא יודע כמה ימים שאור לך לחיות, כל יום ככה אתה עושה, כל יום ככה אתה עושה. ואז הוא אומר, ככה עשיתי באמת, כל יום, יום, יומיים, שלוש, לא רבה זה, אחרי שלושה, ארבעה ימים, קשה מנהל בית חולים, תשמע, קרה נס וזה, נתן לך כבד להשתלה, בוא מהר, עכשיו נעשה בדיקות, טוב, אני רץ עם בית חולים, אני אומר, היה לי מספיק שכל כדי להבין שזה קשור אחד בשני, באתי לבית חולים, הכבד היה מתאים, עשו לי ניתוח, היה תאיר, עשו לי, ואני מאז חי 14 שנה, כל יום אני רוקד להשם את דברך. כל פעם שבא לי איזו מחשבה של אבל, אני זוכר את הרב, בלי אבל. אבל, כאילו, לי ולך, וזה סיפור מדהים. יש סיפור מאוד מאוד חזק. מה זה, מויפת? מה זה? אבל זה סיפור שקל להסכים על האופטימיות שבתוכו, כי יש בתוכו הזה, אבל... אני אשאל אותך ברגע עצמו, שנייה, אם אתה היית ברגע עצמו, לי, גם בתור בן אלי, גם בתור אחד שהוא אליהו, יש רגעים שבתוך האופטימיות, שאין לי את המבט הרחב הזה, פתאום אני כאילו שקוע בתוך האני שלי, בתוך החומה הקטן. מה אתה לא חושב שלי זה היה כמה פעמים? אז אני שואל אותך, איך? בא לי שהוא היה. מתי? בלי סוף פעמים, אבל אבא, למה אתה כזה אופטימי? מה הייתה התשובה שלו? למה חייך? חכה תראה. והייתי אומר לי, אתה רואה מה פה היית אופטימי ולא יצא טוב. הייתי מקשה עליו. ברור שהייתי מקשה עליו. הוא היה, על פי ההלכה, הוא היה חייב לענות לי. למה? אני הייתי שלך בנך ולומר מזות, ואמרת עליו.
אבל אני שאלתי אותך המון מזות. ולא קיבלת תשובות? קיבלתי תמיד תשובות. השאלה זה, אנחנו מול המצלמה, תיזהר. כן, זה באמת, אתה יודע, יש לי סיפור מאוד חזק, שתמיד זה שמאוד זכור לי בהקשר לאופטימיות הזאת. ככה אני זוכר שאני הייתי קטן, אני בשבת חי שרה בחברון, והראית לי עץ, אמנם לא יודע אם אותו עץ, אבל הראית לי עץ. אמרת לי, אבא שלי הראה לי אותו שהייתי ממש קטן. ואמר, שאל אותנו, שום קר של חפית החרבה, הצופים מכירים אותו. וכמה העץ הזה? אז אמרת לו, אולי 10 שנים, 5 שנים. ואז התחל, אמרת לו, לא, ענף, סליחה, שאל אותך כמה עלה. העלה, אז אמרת לו, העלה בין יומיים, 3, 5 שנה. אז אמרת לו, לא, העלה זה בין 2000 שנה. אז אמרת לו, איך? איך יכול להיות בכלל זה 2000 שנה? אני מעוות את הסיפור כנראה. אבל... 4,000. עד להם משתנה. ושאלה לו, איך זה יכול להיות? אז אמר, כל שהעץ מחובר לשורשים שלו, של 4,000 שנה, ככה אנחנו מחוברים. ואמר לך, בעצם, כמו המצב שלנו במעט מכפלה, שהוא מצב היום אחר, בעוד העתיד שלנו יפרח כמו העץ הזה שלנו ביתי לפרוח. וככה גם אתה אמרת לי אז. אז זה היה תקופת האינתיפאדה, אם אני לא טועה. אבל האם באמת המצב השתפר מאז? זאת אומרת, מבחינתך במעט המכפלה? ברור. או שהיום המצב הרבה יותר קשה? ברור שהשתפר. תראה, עץ, אף אחד לא רואה שהוא צומח. אבל הוא צומח. כשאתה מסתכל בפרספקטיבה של זמן, צומח. אני עוד זוכר שהרב לוינגר היה בתוך בית המלון שם, במלון פארק בקריית ארבע. אני זוכר את קריית ארבע, שבנו שם בתים, ורוב הבתים היו רכים. משהו נורא, את גם דברים כאלה. היו בתים רכים בקריית ארבע, והיו רגעים, לא כל הרגעים היו, היו פיגועים בקריית ארבע. אבל ביתיו התפתחה וצמחה, אבל לא רק קריית ארבע צמחה, גוש עציון צמח, יהודה ושומרון צמחה. יש שם מעבר לקו הירוק, מעל 850 אלף יהודים. אני זוכר שהיה 300, אני זוכר שהיה 200, אני זוכר שהיה 100. אמרתי, וואי, יהיה משיח, יש מאלף שונים. ואז, זאת אומרת, זה מקום שעוד קל להסתכל, אבל אני אחרי גוש קטיף. אז גם עץ קורה שיש שריפת יער, נכון? כן. אבל יש שאלה, אתה כאילו... העץ צומח אחרי השריפה. מה, לא היה לך שאלות? לא שאלה שאלה, עושה בטעמה. היה לי שאלות והייתי שואל. מה השאלה שהיה לך אחרי גוש קטיף? לא על היו לתהיה. אז זה לא הייתה לי שאלה בכלל. למה? אתה יודע, זה לא יפריע לי בכלל. הבנתי את הכיוון. כאילו, לתת רוח, כאילו, גבית לאנשים, להאמין שמשהו קיים. לא, הכי גרוע היה הם היו יוצאים עם ראש בין הכתפיים. זה שהלכו, נאבקו, זה היה... אני ממש זוכר שאני הייתי ממש פה, עומד פה, אני זוכר את סבא עומד פה, צריך להיות לו תהיה ממש בגיל מאוד קטן. אני זוכר שממש אנשים יצאו באוזני פה. אבל מצד שני, זו הייתה תחושה מאוד מאוד קשה, גם הרבה אנשים. אני אגיד לך מה הכי קשה שהיה לי בגוש קטיף. שראיתי אז, פעם ראשונה שראיתי בחיים את סבא עצוב. אני חושב אני זוכר אותו עצוב ממש אירועים בודדים. במרכז הרב, אני זוכר אותו ממש. במרכז הרב, נכון. אני זוכר אותו בוכה. זה היה עצוב. שהרבי נפטר, אני לא ראיתי, אני יודע שהוא היה עצוב. שאמא שלו נפטרה, אני זוכר אותו עצוב. זהו. כאילו, אתה תחשוב, חיים שלמים, אתה זוכר... סבתא מאזן. סבתא מאזן, כן. נדיר, נדיר, נדיר. מה כל כך הציב אותו לפי לך שם? בגוש קטיף? המשבר של האנשים. המשבר האישי. זאת אומרת, לא הניתוק במקום אליהם, הניתוק מה... לא. אתה יודע שזה זמני. ודאי זמני. זה ברור שזמני. מי שמסתכל על ההיסטוריה במרחב כמו שהוא מסתכל, שטויות מה זה, ערבים. בורחים עכשיו מרצועת עזה בהיקף של 100,000 בשנה. כאילו, מה נשאר להם? עוד 10 שנים, מה יהיה שם? מזבלה, גם עכשיו זה כבר חצי מזבלה. כן, אין להם סיכוי. כל העולם הערבי היום בקריסה. תסתכל לבנון, תסתכל סוריה, תסתכל... חזרנו על זה. אי אפשר לא לחזור על זה. אבל... תגיד, זה משגע אותך שאני חוזר על דברים? וואו, זה פודקאסט נוסף, לא? אני כדאי שעושה את זה. איך בן של הרב מתמודד עם שיעורים, איך בן של הרב יושב בשיעורים של הרב? יש תקופות, זה תקופות. כן. התקופה הכי חזקה שאני אהבתי זה התקופה של רחל אימנו, אבל זה לפודקאסט אחר. טוב. אבל באמת, איך מחדירים אופטימיות? איך אתה יכול להחדיר אופטימיות עם אנשים שכאילו,
כמו רבי עקיבא, כמו שדיברת עליו בפודקאסט הקודם, אבל הם החדירים אופטימיות, כאילו. כאילו, זה מאוד מאוד, מאוד כאילו, היה מטורף אז. התחושה של ביתה ממש חזקה, סיני. תשמע, זה, אתה מסתכל במנעד רחב יותר, לא נקודתית. כל אירוע נקודתי הוא נראה יכול להיות טראומה. אבל כשאתה מסתכל במנעד רחב, אתה... זה הכל נראה אחרת, אתה רואה את התהליך. אחרי זה מה, זה מה שרבי עקיבא עושה, מה רבי עקיבא עושה? הוא לא מסתכל על השועלים, הוא מסתכל על המרחב. זאת אומרת, היינו אצל אברהם, נהיה בגאולה השלמה, טוב, יש שלב כזה כמו השועלים, אבל בסדר, אבל נמשיך לעבור אותו. ואז הוא בונה על, על העתיד, ואז הוא מצליח. אז ש... אתה אמרת שהיה לך בעצם בגוש קטיף כמה שאלות. אז השאלה, מה היה השאלות שלך? איך אבא עצור? איך זה יכול להיות? לקושיה, איך יכול להיות שהוא עצור? אוקיי. ויש לי איזה סיפור מכונן. אוקיי. בעיניי סיפור מכונן, אני מנסה לחיות אותו. סיפר לי את זה חבר, בחור חבדניק, מנגן על צ'לו. נכון, נחמד. הייתי פעם באיזה בנייני אומה, והוא היה על הבמה לידי, הוא נכף לספר לך סיפור על אבא שלך, אני צער, קיצור, אחרי זה, אחרי הקלעים, כמו שקורה. כמו לי, הייתי נגן בחתונה, בדיוק בתקופת הגירוש. לא ידענו שיהיה את גירוש. ביום היה כתוב לי חתונה, ואני, התחושה של תשעה באב מתמשך כזה. אני בא לאולם, כולם תשעה באב. חתן, קלה, ההורים, כולם, גם האורחים שבאו בעל כורחם היו תשעה באב. מי רב עורך? הרב אליהו. אני מנגן, בעל כורחי, כמי שכפו עושד. ולא ידעתי שזו תהיה החתונה הכי שמחה בחיים שלי. ניגנתי ברבה חתונות, זו הייתה החתונה הכי שמחה. אבל התחילה, תשעה באב. רגע, אתה מדלג לסוף הסיפור רגע. לא מדלג, אני... לא, זה מדילוג. אני מסגר, אני מסגר אותו. אוקיי, סבב. אז הוא אומר, הרב נכנס לאולם, אני רואה אותו כמו כולם, תשעה באב. אז הוא קולט שכל העולם ככה, זה חתונה. אני רואה אותו עוצר, פוצם את העיניים. לא יודע, דקה, שתיים, משהו כזה. כולם רואים שהוא עומד, פתח את העיניים, חיוך, שמחה טובה. מסתכל אליי, עושה לי. תתחיל לנגן כמו שצריך, כאילו. אני מתחיל ככה, לא. נו, נו, ככה. קיצור, אומר, תוך ככה הוא חתן. תחייך. קיצור, לקח לא הרבה זמן, כל העולם עמד על הרגליים. והוא לא נתן לאף אחד רגע להירגע. לא הייתה שם שמחה. זה לא שגוש קטיף נעלם, ולא שלקחנו, כאילו, נעלמנו, התעלמנו מהמציאות. אבל הוא הכניס לנו את ה... את המקום של רבי עקיבא, הוא אומר, עברו מאז שנים ארוכות. אני לעולם לא אשכח את זה. איך מצליחים להעביר מבט מבט מבט. אגב, הוא סיפור, אני שם, זה סיפור שבאתי, ויש שם סיפור שאני ראיתי בחתונה שלי. התחתנתי פעם. כנראה. כנראה. חתונה שלי, הוא הביא לחתונה מישהו, קוראים לו יאיר גורג'י. מישהו שהבן שלו, לעלינו, נהרג בתאונה כמה זמן לפני החתונה שלו, והבן אבא היה מדוכא. והרב ביקש ממנו, מהאדם הזה, שיבוא לשמח אותי בחתונה שלי. מה, מה, אני יושב לעבלות, בוא תשמח את הבן שלי מתחתן, הבן שלי הראשון מתחתן את זה. הוא בא ושמח אותנו, וואי, ממש. באים גם בחתונה, גם בשבע ברכות, גם ב... כך אקסטרה. ממש. ואחר כך אבא סיפר, סבא סיפר, שהוא היה הולך עצור, הוא נכנס לחתונה. סוויץ'. סוויץ'. יצא מהחתונה. סוויץ'. זה גבורה. סתם, שזה ככה, שאלה לסיכום בעצם. אני זוכר שספרת לי שלא תמיד רצית להיות רב, נכון? ברור לי. אמרתי לי, אני זוכר שפעם, לא יודע לכם מי שאל אותי. אבא, סבא אמר לי,
אבל אם מה אתה רוצה? אתה אומר, כל דבר רק לא להיות רב. כן, בסדר לי שהייתי קטן, לא רוצה להיות רב. ו... אתה רוצה להיות רב? אני ברור, אני... זה אפילו לא שאלה. אני לא. אבל שום קרה... אז יש לך סיכוי טוב להיות רב. האופטימיות הזאת לא הפריע לך אז? לא. סבא אמר לך שתהיה רב? לא. ממש לא. אף פעם לא אמר לי. אז איך הגעת שם? למרות ההבטחה ניצחת? הסיפור האמיתי, הייתי מלחמת לבנון הראשונה וראיתי את צהל החזק מתפרק מול העיניים מול צבא של ילדי כאפות. ילדי כאפות רק בגלל חוסר חוץ שדרה רוחני. אז הבנתי שהעוצמה הרוחנית היא פי אלף יותר תורמת לעם ישראל מאשר כל טנק או מטוס שיהיה. אתה אומר, שם הבנת שהאופטימיות של סבא, שהאמונה בעם, אמא שבעצם... היא יותר חזקה מכל דבר אחר. היא בעצם המלחמה גם האמיתית בעצם. ברור, לחלוטין. טוב, אז יש לנו נושא הפודקאסט הבא, איך משכנעים אנשים ואיך עושים את החינוך שבאמת... טוב. תודה רבה. תודה רבה, מותק.